ספורט ברשת, בחסות רכב גליל, מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב גליל, ברקת שבע חיפה, פרטים נוספים באתר גליל קאר ובפייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי נס. אחר הצהריים נפלאים, אתם מצטרפים אלינו לספורט ברשת המשודרת אליכם מאולפני רדיו חיפה באמצעות הפייסבוק לייב, בדף הפייסבוק של ספורט ברשת, באתר האינטרנט של רדיו חיפה ובאפליקציה של רדיו חיפה. אני טל ארוש, אני מחליף היום את גדי נס, לצידי דאבל שחר, שחר דן, ערב טוב. ערב מצוין. עורך הדין שחר גרינברג, ערב נפלא. ערב טוב. ויש לנו היום תוכנית באמת עמוסה, עמוסה, בטח אחרי הפסד של מכבי חיפה אתמול, כמובן שעל הביצוע הטכני באולפני רדיו חיפה רן מנו ועל ההפקה יוני יאניס, ואנחנו מיד נתחיל. קודם כל, 4-0, מישהו מכם ציפה לזה בכלל? שמע, אין ספק שלא ציפינו שמכבי חיפה תנצח בטוטו טרנר, אבל אתה יודע, ציפינו קודם כל למלחמה, וכן, אפשר היה להוציא טקו, אבל מכבי חיפה לא הגיע למשחק, ולצערנו זה ליגה אחרת, באר שבע זה ליגה אחרת. ליגה אחרת, שחר? אנחנו רואים את הפערים. אין תירוצים, קודם כל. זה לא משנה המצב שלנו. לא, תירוצים יש תמיד. אין, לא, לא. למכבי חיפה לא צריך להיות. אני חושב ששחר אמרה שהיא ציפתה למלחמה. אז שבוע שעבר, שנתנו לילדים לשחק נגד רעננה, אז אמרו, הנה, יניב בריק, נטע לוי, שי בן דוד. חבר'ה, זה לא זה. יש עוד הרבה עבודה. כבר אחרי שתי משחקים זה לא זה? הרבה עבודה. אני לא חושב שיש כוכב אחד במכבי חיפה, כולל לא אלה שאומרים חסר אלי רנטר, חסר דמרי. הם כבר שיחקו ולא היו טובים. מכבי חיפה של השנה זה לא זה. אם בנס גדול היא תצליח להשיג כרטיס לאירופה, זה באמת יהיה משהו בגדר קסם. אני מאחל להם שהם יצליחו, כי לטובת כל האוהדים כדאי מאוד שמכבי חיפה שנה הבאה יהיו קצת עם עניין. יש סיכוי בכלל לאירופה? סיכוי תמיד יש. כן, סיכוי, כמו שאמרנו. עם כל הפצועים, ועם זה שדמרי כן ולא, ועם זה שוורמוט משחק, אבל אין לו עם מי לשחק, ועם כל הצעירים, יש בכלל סיכוי להגיע לאירופה? או שאנחנו מעבירים את הזמן בפלייאוף? זה רק לפי דעתי עם קבוצות אחרות יאבדו נקודות. אז שוב לא תלוי במכבי חיפה. לצערי כן. לצערי כן. שמע, שחקנים כמו רוקביצה וכעת, שלא נותנים בעצם את התפוקה שהם היו צריכים לתת, ושחקנים שהצליחו בקבוצות אחרות ומגיעים למכבי חיפה, וסליחה על הביטוי, הם פשוט קווים. אז אין, אני לא רואה באמת משהו שיכול כרגע להרים אותם למעלה. אולי וצק? אולי, תמיד מי שחק, אתה יודע, תמיד מי שלא משחק וחסר, אז צריכים אותו, אבל באמת, אני חושב שבמצב של מכבי חיפה, גם אם מסי ורונלדו ישחקו, אני לא רואה, באמת, אני עובד, אתה יודע, בתור מישהו שאנחנו מדברים על זה כל תוכנית וכל פעם מדברים, אני לא חושב שיש למישהו את הפתרונות, וזה הדבר הכי מדאיג. האמת שאותי מאוד הפתיע אתמול לראות את גיא לוזון. קודם כל, כל הכבוד לו, זה שהוא יחסית למאמנים אחרים, וראינו אחד כזה עונה, רנה מולסטיין, שמה שנקרא מערבב, הוא אומר את כל האמת בפנים. נכון. אבל אתמול זה היה נראה כאילו, אתה יודע, מיואש, עם חצי חיוך כזה, מה יכולתי לעשות? הוא צודק בפדש. הוא צודק לגמרי, זה באמת, זה מה יש. אני שראיתי את זה, זה היה נראה לי קצת דבוסתני. נכון שזה נכון, נכון שזה אמיתי, אבל זה קצת גישה של כאילו... תה, לפי דעתי, אז למה באת? כל מאמן שיביאו... יכול להגיע בסוף העונה. הוא יגיע לסף ייאוש, כי עם שחקנים ברמה הזאת... מכרו לו משהו שהוא יותר טוב ממה שהוא בתכלס. לא, אני חושב שגיא לוזון ידע בדיוק לאן הוא נכנס, ואני חושב שגיא לוזון הגיע למכבי חיפה כמטרה, מבחינתו, כן? לעשות את המקסימום, אבל בראייה לעונה הבאה. הוא צריך להכיר את המערכת, הוא צריך לבנות באמת את החבר'ה הצעירים האלה, לעשות סוג של שלד מסוים, ככל שאפשר, לעונה הבאה, ועליו לבנות משהו חדש. אבל שחר, מה זה, תראה, נטע לוי פתח את העונה, מה שנקרא, בכל תרועה. כולם בנו עליו, הוא היה שחקן הרכב קבוע. פתאום נטע לוי מתחיל לסגת. פתאום כבר כל הברק שהיה לו פשוט הולך וקווה. אני לא יודעת, יש שם משהו בקבוצה שלא מצליחים לפתור, ואני לא יודעת אם יש מישהו שמסוגל כבר לפתור את זה, כי כל מאמן שלא הביאו, עם כזה צוות שחקנים, אני לא חושבת שאי אפשר להשיג יותר ממה שקיים. כאילו, ינקה לשחר, כשגיא לוזון הגיע, אמר, תביא לי את הפלייאוף העליון. עכשיו הוא רוצה אירופה. נכון שאם האוכל בא התיאבון, אבל עדיין, עם היכולות של השחקנים, אני לא רואה אותם באירופה. עם הביקורים, מגיעים עוד ביקורים של ינקלה, ומי שיודע מה שקורה במועדון זה איציק גולדשטיין, קולבו, ערב טוב איציק. ערב טוב, מה שלומכם? בסדר גמור, אז מה קורה במכבי חיפה יום אחרי הדבוסה? שמעתי את כל מה שאמרתם, ואני אומר לכם, שלהתעסק
אחרי תבוסה כזאת ואחרי עונה משפילה כזאת באירופה, כן יגיעו, לא יגיעו, זה הדבר הכי הזוי שאני שומע. מכבי חיפה, אסור שתגיע לאירופה, אסור שתגיע לאירופה, אני חוזר, אם צריך עוד פעם, אני אעשה עוד פעם. כי כמו שבשנה שעברה, הגביע שרוני לוי הביא סימבר את כולנו, כן, כולנו, גם את העיתונאים, גם את מכבי חיפה, אולי גם את ינקלה שחר, אסור, הקבוצה הזאת היא פעם אחת צריכה לקבל חוותה להגיע למטה. חוותה היה אם הם לא היו מגיעים לפלייאוף העליון, אבל גם השנה הם השתכלו בסוף הפלייאוף העליון. חבל שזה לא קרה ומכבי חיפה הגיעה לפלייאוף העליון. כי עשרת המחזורים הקרובים, כבר נשארו תשעה, עשרת מחזורי הפלייאוף העליון, הם הדבר הכי מזעזע שצפוי לנו. אין מה לעשות. אין מה לעשות. לא היה ולא יהיה עוד כאלה מחזורים. אבל כל עונה אומרים את זה, מה זה לא היה ולא יהיה? תמיד במחזורים האחרונים משתחלים לפלייאוף העליון, תמיד איכשהו אולי גביע, אולי אירופה. אבל למה צריך את הדבר הזה אם לא בונים מתחתיו? כסף, מכבי חיפה זה עסק, ינקלה צריך להרוויח. אבל ינקלה מוציא כל כך הרבה כסף. בגלל זה הוא צריך להחזיר את הרווחים. ואירופה זה להחזיר רווחים, מקום רביעי וחמישי זה יותר כסף במקום שישי. כמה אנשים יהיו במשחק הבא של מכבי חיפה, אתה יודע מה, מול מכבי תל אביב, אז יהיו 15,000 צופים. ירדו, אני רק מזכיר לכם שהמספר הצופים של מכבי חיפה בסיבוב השני, לעומת הסיבוב הראשון שעוד היו ציפיות בשמיים, ירד בלמעלה מ-20%. ובעשרת המחזורים הקרובים יש למכבי חיפה 4 משחקי בית. אני מוכן לאמר שאם יהיו 15,000 צופים, כאשר מכבי חיפה מכרה, אני מזכיר לכם 18,000 מנויים, זה יהיה ביזיון. לא יהיה קהל למכבי חיפה. אבל אני חושב שזה הליך טבעי, שהקבוצה לא מצליחה, ואין עניין, אז הצופים לא... וגם זה צריך לשים בפרופורציות, זה יותר מכל הקבוצות האחרות בליגה, הקהל של מכבי חיפה. להזכירך, גם כשמכבי חיפה לא כל כך הצליחה, הקהל המשיך והגיע והצביע ברגליים, אבל די, הם סוג של התייאשות. כן, עכשיו כבר מבינים שאין פה אקט. נכון. עוד הפסד 2, אז אנחנו מבינים לבד שזה נגמר, זהו, יש לנו מכבי תל אביב ביתר ירושלים. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אני רוצה לשאול אתכם ברשותכם שאלה. מכבי חיפה זכתה בגביע המדינה בשנה שעברה והופיע באירופה. הופיע באירופה? סימן שאלה, ממש לא, מה זה נתן? איזה כסף ינקלה עשה מזה? רק בזבז שתי נסיעות לחוץ לארץ, לקבוצה שבסופו של דבר... אפילו לא למקום אטרקטיבי. נכון! אבל שאתם מדברים, רגע איציק, אבל שמדברים על שנה הבאה, אז צריך להבין שיש לנו כאן חלון, ואפשר לנסות לבנות משהו, ואולי הם כן יצליחו לבנות. אז להגיד, לא, מכבי חיפה לא צריכה להיות באירופה, אני לא כל כך מסכים. אני חושב שקבוצה כמו מכבי חיפה, גם בשנים גרועות... מה תעזור אירופה לבניית הקבוצה? מה תעזור? שיש שאיפות, אז אתה יודע, יותר קל להוציא כסף, מביאים שחקנים, יותר קל לגרות שחקנים מבחוץ לבוא לקבוצה שמתמודדת בתחרויות אירופאיות. אבל זה בטוח, אבל בואו נשים גם את העניין של השחקנים, אתה יודע, אני מדבר לא מעט עם שחקנים מסביב, וגם להם, אתה יודע, החופש הזה בקיץ, להגיע מוכן יותר לעונה קרובה לבין זה של שבוע וחצי, וגם אין לך זמן לבנות, ואין זמן להתאקלם, כי הכל בלחץ. הלחץ בקבוצה הזה הוא לחץ עצום. לא מסכים. אני דווקא מאוד מסכימה עם איציק גולדשטיין. אני חושבת שפעם אחת מכבי חיפה באמת צריכה לקבל חוותה, וכן, להוריד קצת את הלחץ, גם מהשחקנים וגם מהצוות המקצועי, ורגע, לנשום קצת, ואולי באמת לבנות שנה הבאה משהו, להתחיל מההתחלה, מה שנקרא. כי באמת, מכבי חיפה בשנים האחרונות, יש עליה לחץ שהוא לא אנושי. ואני חושבת שזה משפיע גם על התוצאות. אין מה לעשות, זה מועדון גדול, יש פה תקשורת נושכת, יש פה קהל גדול, ומי שמגיע לפה צריך לדעת שזה חלק בעניין. אבל מכבי חיפה היא קטר שדוהר מהר, הוא לא יכול לעצור באף תחנה, אין כזה דבר. מכבי חיפה לא יכולה רגע לעשות סטופ, לנשום, לבנות, זה לא הולך, חבר'ה. זה לא קרה בשנים, אבל לפעמים אולי זה מסלול. לא יקרה. לא יקרה, לדעתי זה לא יקרה. אתה אולי יודע יותר טוב, אתה מקושר שם, עם ינקלה, עם הסף, אתה מתובב במתחם, אתה בטח יודע אולי יותר טוב. אני חושב שמכבי חיפה, רף הציפיות שהיה בתחילת העונה שהוא הגבוה, יהיה גם בשנה הבאה. זה בכל שנה. זה משהו מובנה. אני לא חושב שיינקלה יושב וחושב ואומר, אולי באמת אנחנו צריכים איזה התנחתה. לא, הם צריכים לבנות את מכבי חיפה של העונה הבאה עכשיו. לא לחכות, יש זמן? הנה הזמן. אתמול הם היו צריכים לעשות את זה. אתמול, נכון. לא היום, אתמול. חד משמעית. תרשה לי להוסיף משהו למה שאתה אומר. אין שום קשר בין סיום העונה הזאת לתחילת העונה הבאה. אם ינקלה שחר כבר מבין באנג'ר, כבר עושה באמת, ושוב, ליבי ליבי עם ינקלה שחר, הבן אדם הזה לא רק שנותן את כל כספו, הוא באמת, הוא בתמים, ואנחנו גם מאמינים לו,
עושה את הכל כדי להציל את הקבוצה הזאת, אבל זה לא הולך. זה לא הולך. משהו פה, רכוב זה מילה קשה מדי, משהו פה בבסיס רעוע, לא יודע, לא רוצה לנקוט במילה רכוב. אבל אם מישהו לא יעצור את הגלה הזאת, ומכבי חיפה הזאת מכונה של תארים, אני מסכים לחלוטין, היעד בעונה הבאה צריך להיות בהחלט אותם שאיפות מה שהיו בכל השנים האחרונות, כולל שחייה בתואר, כולל שחייה בגביע, באליפות, במה שתרצו. אבל העונה הזאת הייתה חייבת פעם אחת לעצור את הרכבת הזאת. כן, גם רכבות טובות נכנסות לפעמים לשיפוש כללי אחרי 100-200 אלף קילומטר. מה לעשות? ויש קילומטרה של שינויים ושחקנים ומאמנים, וזה כנראה גם לא הולך להיגמר. איציק, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. עד כמה אתה חושב שיאנקה לשחר עוד תהיה לו סבלנות להמשיך במועדון? כי אני חושבת שזה משהו שכבר אנחנו שואלים אותו הרבה זמן, ונראה לי שהוא מתחיל קצת להראות סימנים של יאוש. לא, יאנקה לשחר זה הבייבי שלו, מכבי חיפה. זה פרויקט חייו, הוא גם אמר זה לא פעם ולא פעמיים, שהוא גם לא יעביר את הקבוצה לאף אחד שהוא לא בטוח שהוא ישדרג אותה עוד יותר, ועם מספיק כסף הוא אומר זה כל פתיחת עונה כאן ברעיון ברדיו חיפה. כל פתיחת עונה. נכון, ואתם רואים את הברק בעיניים שלו על כל פספוס, על כל מהלך לא... לא, שהוא לא אוהב אותו של השחקנים שלו, כי זה האדם שלו, זה הבייבי שלו, כמו שאמרתם שם. אני חושב שהמצב של מכבי חיפה דווקא מאתגר את ינקלה. זו ההרגשה שלי. הוא מאתגר אותו אולי לא בכיוונים הנכונים. מאתגר אותו אולי לא בכיוונים הנכונים. לא, לא, לא. אני חושב שיאנקלה לא... כי, אתה יודע, מצפים מיאנקלה, אומרים יאנקלה משקיע ולא קורה כלום ולא מבין תארים ואולי הוא מתייאש וזה. אז אני לא חושב, אני חושב שיאנקלה מתייאש, מאוחזב בוודאות, מתייאש לא. אני דווקא חושב שדווקא מהמצב הזה שמכבי חיפה נמצאת באמת במצב קשה ורע, תחת לבלטה, כן, אז אני חושב שדווקא העניין הזה מאתגר את ינקלה, והוא ייתן אולי, אני לא יודע אם ייתן עוד, זה לא עניין של כסף, אבל עניין של התערבות. מה ינקלה שחר יכול לתת עוד? הוא נתן השנה 100, 100... הוא נתן 110... מה שהוא יכול לתת עוד בסופו של יום, זה להמשיך לתת ולהמשיך לנסות, בסוף זה יפגע, אין מה לעשות. מי שלא מנסה לא מצליח, איציק. כמה? 7 שנים עוד מעט. מי שלא מנסה, לא מצליח. אבל אף אחד לא יודע את הנוסחה. כולנו פה עובדי עצות, כולם אומרים, יש במכבי חיפה בעיה. אף אחד לא יודע לבוא ולשים את האצבע, מה היה בעיה. נכון. אף אחד. נכון. ואני חושב שזו הבעיה. אני חושבת שהם בעצמם לא יודעים. נכון? טוב. לא יודעים, אבל אנחנו יודעים שיש לנו מקבץ ממש עוד כמה רגעים, אז איציק גושטיין, קולבו, תודה רבה, אנחנו נתראה עוד מעט בכדורסל, לא? תשמור לי מקום לידך. מקבץ פרסומות ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. מתן מוטור 04-8-550-550. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות, פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. אהלן, אתם שוב איתנו, גדי נס. לא כאן היום, אני תלרוש מחליף אותו, שוב פעם לצידי שחר דן ושחר גרינבג, ורגע לפני שננסה להשיג כאן את סן מנחם ונבדוק מה שלמה, היה מלחיץ אתמול לראות את וואו, זה בטלוויזיה. וואו, היה ממש מפחיד. היה מפחיד. היה מאוד לגמרי. מאוד היו מפחיד. היו כמה רגעים שאתה יודע, אי אפשר היה לנשום. זה נראה כאילו מכבי חיפה במלא, היא לא מכרה כלום אתמול מול הפועל באר שבע, אבל זה נראה כאילו אחר כך כבר אין טעם למשחק. כן, זה היה מפחיד. היה קשה, כן. אני שמחתי לראות שפתאום הרגליים זזות, והצבע חוזר לאנשי רפואה שמסביב לפנים. מלחיץ ממש. כן, זה היה מלחיץ.
כן, ומה קורה בהפועל חיפה? תביעות, לא שקט. מעניין כמו תמיד. מעניין כמו תמיד. אין רגע דל. אין רגע דל בהפועל חיפה. את מי אתה מייצג בהפועל חיפה רק? מקסים. מקסים, שר פדידה. מקסים שקט בזמן האחרון. מקסים... אני אגיד לך משהו על מקסים. אני חייב, באמת, זה משהו חשוב. קודם כל, אני חושב ש... מקסים סיים את העונה שעברה בכל תרוע רמה, ובאמת, היה את כל הפסטיבל סביבו, והיום בדיעבד אני יכול גם להגיד שהפסטיבל אולי קצת פגע בו. נכון. והשורה התחתונה, המחץ היה, שבקיץ הגיע, היו דיבורים מתקדמים ממכבי חיפה, והתחילו כבר לרוץ מספרים, ואז יואב קץ בעצם טרף את הקלפים ואמר, אני לא משחרר את מקסים, ואני חושב שזה גם פגע בשחקן. מעבר לזה, גם הגיעה שנה לא כל כך טובה, עם פציעות, עם חילופי מאמנים, עם ביטחון, ואנשים לא כל כך מבינים, חושבים ששחקן זה מכונה. לפעמים שחקן, בטח צעירים, הם לא מכונות. יש כאן הרבה רגש. רואים את זה גם אצל נטע לוי? נכון. הרבה רגש והרבה עניין של לתת. מקסים עכשיו חזר מפציעה, צריכים לתת לו. אז העניין שדני גולן, מאז שהוא הגיע, הצעירים עוד פעם, הזיזו אותם הצידה. הזיזו אותם, העלימו אותם. הוא העלים אותם, סליחה, חוץ מהבן שלו, עידן גולן. אנחנו לא רואים את הצעירים פורחים, ויש שם צעירים טובים, יש שם... הבסיס של הפועל חיפה זה הצעירים. בלי הצעירים האלה שגדלים במועדון, אני חושב שהפועל חיפה זה זכות קיום. לגמרי, ואני חושבת שזו טעות מאוד מאוד קשה שדני גולן עושה, ולא יודעת לאן הם... תראה, לא מאמינה שהם יהיו במאבקי הישרדות השנה, אבל... הם עושים שם הנזק עוד פעם בלתי הפיך לקבוצה. רגע לפני שנעבור לזה, כמובן הנושא החם של היום זה התביעה של זרקו קוראץ', ואנחנו עכשיו נעלה על הקו את עורך דין אורי צור, הבחור שמייצג אותו. ערב טוב אורי. ערב טוב. מה שלומך? מה קורה? בסדר גמור. יופי, אני מבין ששמחים, יש תביעה בדרך, ובוא תספר לנו קצת על המקרה, תכלס מה שקורה מאחורי הקלעים, כי... קודם כל זה חתיכת סכום, ואנחנו מלווים את זרקו קוראץ' עונה שלמה, ואנחנו כל פעם שומעים שכן נותנים לו לשחק, כי הוא קשיר ולא נותנים לו לשחק, והוא הולך למחשפה בסרביה, והפועל השמה וזרקו השם. בוא תעשה לנו קצת סדר. דברים מאוד פשוטים. זרקו נפצע בתחילת אוגוסט, ומאז למעשה ננטש על ידי הפועל חיפה. הוא נאלץ לדאוג בעצמו. לכל ההוצאות של הטיפולים הרפואיים שלו, הבטיחו לו שהוא יקבל שיפוי מלא על ההוצאות האלה, הוא לא קיבל. מאז, השכר האחרון שהוא קיבל היה באוקטובר 2016, מאז הבחור יושב ולא מקבל שכר. באשר לאימונים, הוא רוצה לחזור, הוא מאז ינואר בעצם קשיר אחרי שהוא עשה מסע של טיפולים והחלמה ושיקום בקרואטיה וסרביה, הוא בהחל מינואר כבר היה קשיר, חזר לארץ ב-18 בינואר השנה, וכדי להרגיע עוד יותר את אנשי הפועל חיפה, הלך לדוקטור גיא מורג, שהוא ידוע ומוכר לכולם, והרופא בדק אותו ונתן אישור, הבן אדם קשיר לחלוטין למשחק. רגע, אני חייב לעצור אותך, שנייה, אני חייב לשאול אותך כמה שאלות ברשותך. כן. קודם כל, איך הגעתם לתביעה של מעל 5 מיליון שקל? הרי ברור לכולנו שהשכר של זרקו לא בדיוק בסביבה הזו. נכון, נכון. זה מאוד פשוט. יש לזרקו חוזה עד תום העונה הזאת, יש לו אופציה לעונה נוספת. סך כל התביעה בהקשר הזה עומד על סביבות 1.7 מיליון ש"ח. כאשר בעצם בהתנהגות של הפועל חיפה הם הורסים לו את הקריירה. הבן אדם יושב בבית. מי אתם מדברים במועדון ומה התשובות שאתם מקבלים? שנייה, לפני זה אני חייב להבין משהו באמת ברמה המשפטית. אתה רוצה להגיד לי שיש כאן שחקן שיש לו חוזה מחייב שהופקד בבקרה, הוא נפצע והפועל חיפה פשוט מתעלמים, אומרים אנחנו לא מכירים אותו. יותר מזה, הם לא חידשו לו את ויזת העבודה, ובעצם מסוף אוקטובר 2016 הבן אדם בלי ויזה. כדי להיכנס לארץ בינואר, הוא נאלץ לקבל ויזה של תייר. יש לי שאלה רגע, עם מי אתם מדברים במועדון ומה התשובות שנותנים לכם? אנחנו לא מקבלים שום תשובה מהמועדון. למי פנית? פנינו למועדון לפני למעלה משבועיים במכתב. אני אישית פניתי במכתב, ביקשתי שיחזירו באופן מיידי את קוראץ' לאימונים, למשחק, שום דבר, לא התייחסו, לא טלפון. רק לפני שבועיים? כמה זמן אתה מטפל בתיק? בתחילת עונה או ש... אני מטפל בתיק מלפני שבועיים.
אוקיי. ולא ענו לך מאז ולא דיברו כלום. טוב, זה מעניין. אתם יודעים, אם אנחנו גם מדברים על זה, אז נועם רגב, דובר הפועל חיפה, אתה על הקו, ערב טוב. ערב טוב, אני מבקש להוריד את עורך דין מהקו. לא אמרתם לי שאתם מאמתים אותי, אותו איתי. אם אתם רוצים שאני אעלה לשידור, שהוא יתאם האחדון הנכבד לדבר, ואז אני אעלה אחריו. אני לא עולה איתו ביחד לשידור, זה לא מה שסותם ולא מה שנאמר. אין שום בעיה, אנחנו מקבלים את זה, נועם. תישאר איתנו עוד כמה רגעים, רק נסיים עם עורך הדין אורי צור. אז מה מכאן והלאה? מגישים תביעה ואומרים אם לא עונים לי, ומה יהיה בית המשפט יחליט? לא, קודם כל אני אגיד משהו לפני ש... א', אני לא חושב שעורך דין צור וזרקו, יש להם איזו חובה מסוימת לפנות בכלל המועדון. גם המכתב שהוא שלח זה בסדר, זה מקובל, אבל בתור עורך דין שגם מגיש בוררויות, הערוץ לפנות למוסד לבוררות הוא פתוח והם יכולים לעשות את זה. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שמוזר לי, ותכף אולי נועם יענה על העניין הזה, אולי זו שאלה בשביל נועם ולא בשביל עורך דין צור, אני לא מסוגל לקבל שיש כאן שחקן זר במדינת ישראל שנפצע ופשוט מתעלמים ממנו. אתה מבין? זה משהו שלא נקלט לי. זה משהו שבאמת הפועל חיפה צריכה לתת את הדעת עליו. מעבר לזה, רציתי לשאול את עורך דין צור, שאלה אחרונה אולי בעניין הזה. כן. כרגע, נכון לרגע זה, השחקן מתאמן? לא. שחקן לא יכול להתאמן. הוא צריך לקבל אישור מהמועדון להתאמן. כלומר, הפועל חיפה לא נותנת לו להתאמן בגלל שהם טוענים מה שהם טוענים. מה הם טוענים דרך אגב, אתה יודע? למה הם לא נותנים לו להתאמן? בוודאי, הם טוענים, אומרים לו ככה, עם כל הכבוד לדוקטור מורד, אנחנו רוצים שרופא של המועדון יבדוק אותך. 100%? קורת שואל, מתי? כשהרופא יתפנה, כשיהיה לו זמן, כשהוא ימצא לנכון. נו, זה רציני. הבנתי. טוב, בואו, אנחנו נתעדכן עוד מעט מנועם רגב, אתה גם מוזמן להצטרף לשידור באפליקציה או באתר של רדיו חיפה ולשמוע מה יש לנועם רגב, דובר המועדון, להגיד. עד כאן נאחל לך ערב טוב, שנאחל לזרקו שבסוף שיהיה בריא ושיחזור שחק, לא משנה איפה. בריאות הכי חשוב. בריאות הכי חשוב. תודה רבה, עורך דין אורי צור. תודה רבה לכם. נועם רגב, דובר הפועל חיפה, ערב טוב. האשמות קשות, הלנת שכר, לא נותנים להתאמן, לא עונים למכתבים. לא, אתם עושים טיפים לי פה אמבוש, אני לא... לא, אנחנו ממש לא עושים אמבוש, אנחנו רוצים לדעת מה הצד של המועדון. תגובת המועדון היא כזאת, כל מה שתשאלו אותי, תקבלו את אותה תגובה. מה התגובה? עוד לא הגיע אלינו כתב התביעה, כל עוד כתב התביעה לא אצלנו, אנחנו לא מגיבים, לא מתייחסים. אני יכול להגיד באופן כללי לגבי זרקו קומרץ, רגע, אבל זה לא, רגע, נועם, זה לא סוד אם זרקו מתאמן או לא מתאמן. לא מתייחס לנושא הזה, לא מתייחס לנושא. לא קיבלנו את כתב התביעה. היום היה אימון, נערך אימון של הפועל חיפה, הוא היה נוכח או לא? לא מתייחס לנושא. אני יכול להגיד דבר אחד, שזרקו קורץ הוא השחקן היקר ביותר בתולדות הפועל חיפה, חוזה עתק, זרקו... יותר מידן וארבטמן? אך לא יודע, אני לא יודע, בזמנו... בין היקרים, אוקיי. בין היתר, זרקו קורץ, באופן כללי, אני אומר, בלי שום התייחסות למשפט עצמו ולתביעה, שכשנקבל את כתב התביעה נתייחס אליה. זרקו קורץ מסודר כלכלית, הנכדים שלו מסודרים כלכלית, וחוץ מזה אני גם אוהב אותו באופן אישי, גם במועדון מאוד אוהבים אותו באופן אישי, מאחלים לו בהצלחה, מעבר לזה לא מתייחס לנו. אז איך זה, אבל איך זה הגיע למצב כזה? איך יכול להיות שזה מגיע למצב כזה? לא עונה, הלאה, נקסט. יואב, אומר לכם נקסט קוויסטשן. לא מתייחס לעניין הזה. מה יהיה עם הצעירים בהפועל חיפה? שאלה טובה. יקבלו הזדמנות? מקסים יתחיל לפתוח, פדידה יחזור לשחק. קודם כל גילוי נאות, אתה צריך להגיד שאתה סוכן. אמרו פה 20 פעם, המאזינים כבר יודעים בעל שחר גרינברג הוא הסוכן של מקסים פלפיצ'נקו, הוא לא ישאל שחר. אני אשאל גם לגבי הצעירים האחרים, דרך אגב יש צעירים מוכשרים בהפועל חיפה שאני לא מייצג, השאלה היא שאלה כללית. בסדר, רק שנייה, מי באולפן עוד? שחר דן ושחר גרינברג ואני תלרוש, ערב שמח, נועם, הכל ברוח טובה. פורסמה כתבה מאוד מעניינת בשבוע שעבר בידיעות אחרונות, שהפועל חיפה בעצם ראשונה בליגה בשיתוף שחקני בית, ושלישית בליגה בכלל, מה שנקרא, ייצור שחקנים לקבוצות אחרות בליגת העל. אני אתייחס באופן כללי, שחר, מקסים זה נושא הדגל, אתה יודע, 1,000 פעם אמרת, אני אגיד עוד 1,000 פעם. אבל נועם, איך נושא דגל ולא... אתה יודע, אני מדבר איתך עכשיו באמת ברמה החברית, ברמה החברית. איך יכול להיות מישהו שמוגדר על ידי הפועל חיפה נושא דגל, הבן אדם חוזר ולא נותנים לו לפתוח? לא יודע, אבל תראה, בוא, קודם כל זה מקסים זה שהוא משחק, גם אם הוא לא בהרכב אז הוא נכנס כמחיר, זה לא ששחקן לא משחק בכלל, מעבר לזה לא יכול לענות לך מקצועית. אני אומר דבר אחד, האג'נדה של המועדון
היא כזאת וצריכים לחדד אותה יותר, וצריך לחדד אותה יותר להמשך. צריכים? אין לכם זכות קיום. שנייה, רגע, דני גולן הוא חלק מהאג'נדה הזאת וימשיך להיות חלק מהאג'נדה הזאת? שנייה, רגע, האג'נדה של הפועל חיפה לא משנה מי המאמן, 10 שנים אחורה, 10 שנים קדימה, 50 שנה קדימה, לא משנה מי המאמן. שחקני בית, שחקני בית, שחקני בית. אז איך יכול להיות שאופק פישלר, שגם אותו אני מייצג, אופק פישלר, בלה מצוין, זומן לנבחרת ישראל, ולא נמצא בסגל של הפועל חיפה בשישה משחקים האחרונים. זה משהו... קודם כל, גם אופק וגם מקסים שחקני נבחרת הצעירה, יש לנו גם שני שחקנים בסגל של נבחרת הבוגרת, ואנחנו מאוד גאים בזה, ובכל השנים האחרונות היו לנו שחקנים בכל הנבחרות. מגיע לכם להיות גאים בזה, זה בסדר גמור. רגע, רגע, שנייה. אני חושב שבסוף העונה הזאת אנחנו כמובן, יואב, הצוות המקצועי, אני לא צוות מקצועי ואני לא תפקיד ניהולי. צריכים לעשות חושבים ולקחת את כל נושא של שחקני הבית כאג'נדה שהמועדון משלב שחקני בית וגם עוד ישלב עד סוף העונה וגם בשבוע וגם במחזור הבא ותראו למה אני מתכוון במשחק מול קריית שמונה. צריכים לקחת את האג'נדה הזאת שהמועדון חרט על דגלו ולשדרג אותה, לחדד אותה עם מדיניות ברורה של מועדון. אני חושב שלדעתי, ואני חושב שתהיה מחשבה בכיוון הזה, אני לא הבעלים, אני לא המנג'ר, לא החנכ"ל. יואב כץ חייב להתערב. אם יואב כץ, בוא נועם. יואב כץ מעורב בהכל. עובדתית, מהיום שדני גולן הגיע להפועל חיפה, שחקני הבית והשחקנים הצעירים משותפים פחות, ואתה יודע מה, זה גם בא לידי ביטוי ביכולת. אני לא חושב שזה נכון, אני לא חושב. אז תבדוק. לא יודע. וגם ביכולת זה בא לידי ביטוי. אני חושבת שהרוח של הצעירים בהפועל חיפה, תסכים איתי נועם, שהיא רוח... מי שמקבל יותר דקות זה עידן גולן. נכון. לא נעים להגיד, אם נגיד גילוי נאות, אז המאמן הוא אבא שלו. הוא אבא שלו, ועידן גולן גם שיחק הרבה אצל אלי כהן וגם אצל טל בנין. הוא שיחק אצל כל המאמנים שהיו, והוא שחקן מוכשר מאוד, מוכשר, כמו כל השנתונים האלה, 94, 5, 6, 7, וגם השנתונים שלמטה, אני מאמין שעוד ייצרו שחקנים. זאת האג'נדה של הפועל חיפה, עם זה אי אפשר להתווכח. נועם, אתה יודע, עוד שני הפסדים, הפועל חיפה חוזרת על אותו סנריו שהיה בכל השנים האחרונות של קרבות ירידה, שהן קשות, ואני גם אומר לך את האמת, אני לא בטוח שהשנה הפועל חיפה תהיה מבחינת החומר, כן? אני לא חושב שהיום, שהשנה הפועל חיפה... לא, אבל זה לא חומר שנלחם. זה לא חומר של תחתית. אני חושב שאם הפועל חיפה, השחקנים, כן? השחקנים לא מאמן, לא יואב, השחקנים לא יקחו את עצמם בידיים, כולם, הם יהיו בבעיה. וזה באמת, אני אומר, השחקנים. אני אגיד לכם כמה דברים על זה. קודם כל, נכון, עובדתית, יש פה סחף שחייבים לעצור אותו, ובמועדון נעשו ויעשו עד המשחק עם קריית שמונה, אני מאמין ומניח. יכול להיות שקריית שמונה הגיע לכם בהזמנה במצב שלה. סליחה? יכול להיות שקריית שמונה הגיע לכם ממש משחק בהזמנה. משחק מפתח. חבר'ה, אל תשכחו שלפני שהתחיל הפלייאוף, יואב כץ הצהיר. נועם, יואב כץ. שנייה, תן לו לדבר. לא שמעתי. מה זה בהזמנה? אם שחקנים לא עולים במחויבות של 100% בכל משחק, לא יעבור. אז בוא אני אגיד לך משהו. נועם, תראה את השכנה, היריבה העירונית. ראה גיא לוזון בסיטואציה שהייתה, שהשחקנים שיש כרגע לא נותנים מחויבות של 100%. הסתכל ימינה שמאלה, לקח את החבר'ה הצעירים, שחקני הבית עם הלב והנשמה, נתן להם להילחם. אז לא עשו משחק גדול נגד רעננה, אבל הביאו את התוצאה. רק שנייה, אז בואו אני אגיד לכם משהו. זה לסיום, כן. אני אגיד לכם משהו ואתם תפיקו. אנחנו במועדון בודקים אפשרות להזיז את משחק קבוצת הנוער מיום שבת ליום שני. במחזור הבא, והמבין יבין. אוקיי. הלוואי, כל הכבוד. בסדר. אנחנו בעד, תמיד של שיתוף של שחקנים צעירים, בטח בהפועל חיפה, שכמו שאמרת, זה אג'נדה. בוא, אתה לא צריך להציג תמונה, הפועל חיפה משפטת. לא, אני בא להחמיא, שלא תביא לא נכון, אני בא להחמיא, בטח בהפועל חיפה, שצריכים שזה יהיה הבסיס שלהם, גם מבחינת מחירות לעתיד, וגם מבחינת רוח המועדון. הפועל חיפה צריכה מחלקת נוער חזקה, ויש לה שנים מחלקת נוער חזקה, שאגב, אני מקווה שהיא תישאר בליגה, למה השנה היא קצת בצרות. אני ראיתי השבוע את ניר קלינגר יורד ומעביר אימון למחלקת הנוער. זה ברכה? כן. ברכה? זה אני חייב להגיד, אני לא יודע אם מישהו ציין את זה, אבל זה שפו ענק למועדון ולניר, כל הכבוד. מה אמרת לו רק עוד פעם? נכון, ניר, סליחה. ניר מעורב, כמו ששחר הזכיר, באופן קבוע במחלקת הנוער, זה כולל משחקים. במשך, הוא 3 אימונים מעבר לשבוע, הוא באופן קבוע.
אחת הסיבות למשל שהזכרתם שניים אחרים, הנר שכטר וסער פדידה, וזה שחקנים ללתק את האצבעות, זה שחקני כדורגל שאתם תראו ותשמעו ולא היחידים, אבל יש לנו גם משימה להשאיר את קבוצת הנוער, הפועל חיפה רובי בליגה, וזו משימה חשובה, וזאת אולי אחת הסיבות לכך שהם משותפים פחות בתקופה האחרונה, וזה גם מחבר אותי מה שאמרתי מקודם, שמנסים להזיז את משחק קבוצת הנוער, כדי שנוכל ליהנות מהם גם בקבוצה הבוגרת, וזה אולי נותן קצת תשובה חלקית למה לא משתפים יותר צעירים, אבל עדיין, בקבוצה משתפת מספר 14 שחקני בית בסגל, ואני חושב שאין איזה אח ורע, ואנחנו מאוד גאים, וצריכים, אני מסכים אתכם, לחדד ולרענן ולשכלל את האג'נדה הזאת. ושיהיה בהצלחה גם בליגה וגם למחלקת הנוער. חשוב שיהיו שתי קבוצות חיפאיות בליגת העל בנוער. נועם רגב, דובר הפועל חיפה, תודה רבה לך. חסות ואנחנו חוזרים. התוכנית בחסות רכב קליל. מכירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה פרטיים ומסחריים. כולל אפשרות מימון עד 84 תשלומים. רכב קליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר קליל קאר ובפייסבוק. והנה חזרנו, חסות מהירה, זריזה, אתם נושמים, איך התחמק נועם רגב, מה זה התחמק, הוראה מלמעלה, ואפילו דיבר כמו עליו, next question. כן, אני חושב שזה באמת הוראה מלמעלה, אבל מצד שני חייבים גם להגיד בעניין הזה, שאם הם עדיין לא קיבלו את כתב התביעה שאמור היה להישלח למשרדי הפועל חיפה מההתאחדות לכדורגל, אז יהיה להם קצת קשה להגיב, כי הם לא יודעים מה הטענות. מישהו ספר כמה תביעות כבר יש נגד יואב כץ? ובסוף לא משלם כלום. הוא גאון. זה לא אמיתי. תקשיב. גאון, חברים. ואנחנו יודעים, יש עוד איזה תביעה שמתבשלת בדרך. גאון. כן? גאון. הנה, בבקשה. עוד אחת בדרך? כן. לא תספרי לנו? לא כרגע. לא כרגע. טוב, היא שומרת את זה לגדי, זה בסדר, אני מכבד. בואו נצרף אלינו את לירן אלקיים, ערב טוב. היי, ערב מצוין, מה שלומכם? נהדר. איפה היית אתמול בזמן שמכבי חיפה קיבלה 4 חתיכות מהפועל באר שבע? בביתי הקאט, מול המסך, צופה בתצוגת הנפל, מה שנקרא. מיותר לציין שלא אהבתי, וזה היה כל גול ככה כמו איזה סכין שחדר. וחבל שאנחנו צריכים באמת במדיה ובתוכניות רדיו לדבר על שתי החיפאיות דווקא בקונוטציות כאלה ובמצבים כאלה, במקום שאנחנו נוכל אולי להתעסק בקצפת מה שנקרא, ולא כל פעם לבכות את המצב. תגיד, מה יהיה? באמת, כי אני יודע, כל פעם עולים בתוכנית ומדברים ואומרים, והנה, רצינו פלייאוף עליון וקיבלנו בדקה ה-90 פלייאוף עליון, אבל מה, זה לא נראה טוב. שאלת המיליון דולר, זה כמו שאתה מציג את זה, זה באמת, כל פעם אתה מתמלא באיזשהם אולי תחושות של אופטימיות, ואתה תולה תקוות. ואתה רוצה שהדברים ייראו אחרת, וזה בא ומתנפץ לך כל פעם מחדש. לא משנה מה עושים. ותגיד לי, מעניין אותי לדעת, בתור בלם עבר, אנחנו שומעים לא מעט ביקורות בלשון המעטה על הולמר יולפסון, השחקן ששבר את צי עברות במכבי חיפה, 1,100,000 יורו, והוא לא נראה כמו בלם שאפשר לבנות עליו לעונות הקרובות. לדעתי לפחות, אני לא שיחקתי כדורגל, שיחקתי אומנם שנה וחצי בתל חנן, אבל זה לא נחשב. אני מאוד רוצה לשמוע את דעתך בנושא. אני אדבר ברמה הכללית, לא רק ברמה הפרסונלית, רק על אולסטיון, או איך שלי קשה לבטא את השם הזה, אבל... תגיד הולמר. הולמר. כן, אני חושב שגם וליאנטה הוא לא תואם את הרמה של מכבי חיפה. בואו נשים את הדברים על השולחן. למכבי חיפה של השנים הטובות תמיד היה מרכז הגנה, בלמים מאוד מאוד דומיננטיים, מאוד מאוד גרזנים. לצד הגרזן היה תמיד האחד היותר טכני, היותר מאזן, היותר סוגר, היותר קורא את המשחק. אחד היה מהיר יותר, השני איתי יותר, תמיד היה שילובים כאלה של איזונים בין שני הבלמים. נראה שמרכז הגנה של מכבי חיפה עונה מאוד כבד, ביחד עם דקל, שעם כל הכבוד והקרבה, והוא מנהיג, והוא חכם בחדר הלבשה, ונכון לשחקנים הצעירים, אבל גם הוא, בוא נגיד את האמת, לא בשיא הקריירה שלו. אז אתה מבין את האבסורד שלטעמי, גם דקל, עכשיו בנקודת זמן שהוא נמצא בה כרגע, וכמו שאתה מציין את כביכול גילו ואת מה שהוא הספיק כבר לעבור וכו', והמגבלות שלו,
הוא עדיין לדעתי עולה על שני הבלמים הזרים של מכבי חיפה, ויש פה בזבוז של שני שחקנים שצריכים להיות בעמדות מפתח ולהביא איזשהו ערך מוסף וערך עליון, וזה לא קורה, זה לא פורה. אתה יודע, המשוואה היא מאוד ברורה, אם יש חמישה או שישה זרים שיכולים לשחק, אם הם לא עושים את האפגריד הזה לקבוצה ואת ה... זה נכון להגיד על כל זר שמגיע לפה. בדיוק. שאם הוא לא עושה אפגרייד, אז אין לך מה להביא אותו, עדיף לעלות בלם אינו. סטטיסטית, אני אסביר לכם. סטטיסטית, אם נסתכל על זה, מרבית הזרים שמגיעים לישראל לא עושים אפגרייד. אני לא מכיר הרבה זרים שנשארים פה לאורך שנים, אלא אם כן קבוצות התקעות איתם. כן, אבל תיקח כמה שנים אחורה, לירן, בתקופה שלך גם, מכבי חיפה, כל זר שהייתה מביאה הייתה קולת בינגו. ובשנים האחרונות זה בדיוק ההפך. כל זר שהיא מביאה, אני לא זוכרת זר שעשה פה באמת איזה, ולהגיד וואו. תסתכלו רגע, בכל קבוצה, אם לצורך העניין יש את עכשיו את הפועל באר שבע ואת מכבי תל אביב, או אפילו מכבי פתח תקווה, כל קבוצה שהזרים שלה הם משמעותיים, הם פקטור למשחק, הם מביאים... ולפתח תקווה יש בלם, כמו שנאמר, בצבע. הם מביאים מספרים, הם מביאים תפוקה, יעילות. אז אתה רואה שהקבוצה גם זזה קדימה. זה השחקנים שליד כבר נראים יותר טוב, הם עצמם מעלים את הרמה שלהם. וכשזה לא קורה בקבוצות אחרות, והזרים לא באמת בעלי יכולות שיכולים ככה לשדרג את שאר השחקנים ואת שאר הקבוצה, זה בא לידי ביטוי בתוצאות וביכולת, ובאיך שזה כל הסיפור הזה. אם אתה גיא לוזון, ואתה, כמו שאתה אומר, דקל עולה גם על וליאנטה וגם על, לצורך העניין, אולמר יולפסון, אתה מעדיף לשים לידו את אחד הבלמים הצעירים? אולי להרוויח מישהו לשנים הבאות? ליד דקל? כן. או שבסופו של יום הכסף קובע, והנחיתו אותם בהרבה כסף, והם צריכים להוכיח את עצמם. אני חושב שמד הלחץ במכבי חיפה הוא כזה גבוה ששינויים בעמדה הספציפית הזו, לשים ילד בתור בלם, אני לא חושב שמישהו ייקח את זה, אתה יודע, על הראש שלו, מה שנקרא. זה מסוכן מדי. יש להם גם, תבין, העונה עוד לא נגמרה. לא, רגע, אבל העונה, יכול להיות, אבל העונה עוד לא נגמרה. ואם רוצים להציל גם את השחקן, כי תשמע, שחקן כזה, בסופו של יום זה נכס, שהשקיעו עליו הרבה כסף. אז אם לא רוצים לאבד את הנכס הזה, אז צריכים לתת לו לרוץ עוד קצת ולראות. יכול להיות שבסוף השנה יקבלו באמת החלטה שצריכים לחתוך. אין ספק שווליאנטה למשל לא יישאר. חבר'ה, אני לא תופס על האג'נדה הזאת, אומר לך את האמת. מבחינתי אין ילד. אין ילד. אריק בנאדו היה ילד כשהיה בלם בכיר במכבי חיפה. נכון. אלון חרזי היה ילד. כן, הם היו ילדים. וזרקו אותם לאש ולמים, והם ידעו לקחת את ההזדמנות. גם את נטע זרקו לאש ולמים שנה נכון. שעברה, והוא לקח את זה בשתי ידיים, נכון. ידיים, כמו שנאמר. בשתי רגליים. אז זה לא מעניין. לא מעניין משהו מבטאות הזאת. לא משנה הגיל. אני לא רואה את הדברים ככה. אני פשוט, אני גם לא... לשאלה שלך, אני לא מספיק בקי כדי להגיד לך מי אפשר מהחבר'ה הצעירים, מהילדים, לשים ליד דקל, אז אני לא יודע להגיד לך כן או לא. אבל אם יש אחד כזה, תן לו, בכיף, בטח. כל הכבוד. כמו שאלירן אמר, אם יש צעירים, תנו להם. אולי נרוויח פה שחקן לעונות הבאות. אלירן אלקיים, תודה רבה לך. בכיף, ביי לתראות. ביי לתראות. ומאלירן אלקיים אנחנו עוברים לסן מנחם. ראינו אתמול את מה שהיה שם אתמול. זה היה קשה לצפייה, כמו שאמרנו. אז בוא נשמע מה יש לו להגיד. ומה שלמה, סן מנחם, שחקן מכבי חיפה, ערב טוב. ערב טוב, מה שלומכם? קודם כל, איך אתה מרגיש? איך עבר הלילה? מה שלומך אתה? מה שלומך אתה? לפני הכל. אז אני קודם כל רוצה להרגיע את כולכם, תודה רבה. אני מרגיש בסדר גמור, ברוך השם. הלילה לא פשוט, אבל באמת אני קורא את כל ההודעות, את כל ה... אתה בטח מוצף בשיחות והודעות מועדי מכבי חיפה. כולם דאגו לשלומו. אתם לא מבינים איזה כיף, איך זה מחמם את הלב. אתם יודעים גם עם התוצאה הזאת שבאמת לא מתאימה לנו ו... שמים הכל בצד, ובאמת הכל מתגמד ברגעים כאלה. סן, איך, מה הרגשת? מה קרה בעצם? אתה תספר לנו על כל מה שקרה. אני אגיד לכם את האמת, אם לא הטלוויזיה, אין לי מושג מה קרה. וואו. ראית את זה? ראית את מה שקרה בטלוויזיה? אחרי זה ראיתי את זה בטלוויזיה, והפאזל התחיל להתחבר לי, אבל לא זוכר את המהלך. התאוששת בבית חולים, ומה הבנת בעצם שקרה? התעוררתי באמבולנס, ולא הבנתי מה כל הפאניקה, כאילו, מה ההיסטריה, מה קרה. חשבתי שסתם, קרה איזה משהו
ממש בקטנה, וזהו, כאילו מוצאים אותי במגרש, טיפול קטן, ואני חוזר. אבל מסבירים לך שאתה בדרך למיון. מסבירים לי שבלתי את הלשון, ואיבדתי הכרה. ופתאום הכל מתגמד. איך המשפחה? המשפחה הייתה בלחץ. הם היו בלחץ היסטרי בטח. זה משחק ראשון שהם לא נמצאים, באים לכל משחק, זה משחק ראשון שהם לא באו. הם עשו מתל אביב לבאר שבע ב-40 דקות. וואו. אני יכול להבין אותם. אין ספק, בטח ראית את זה, זה היה ממש מלחיץ לראות את זה. וכמה קשה לשבת בבית חולים ולשמוע שהקבוצה מקבלת עוד שער ועוד שער. זה סיוט, סיוט. זה כאילו מכה על מכה. כן, אשכרה ככה, כאילו פצע וששמים עליו מלח. תודה, אני רוצה להתייחס לך עכשיו, כמובן שהבריאות יותר חשובה מהכל, אבל קצת מכבי חיפה. אתה יודע, השערים האחרונים שכבשת, כבשת שתי שערים העונה נגד כפר סבא ונגד אשקלון, וזה היה בניצחונות הבית בעצם היחידים שלכם, אז אולי מכבי חיפה צריכה ש... סליחה, האחרונים. האחרונים, סליחה, לא היחידים, האחרונים. טוב שתיקנת אותי, אז אתה יודע, אולי הקבוצה בעצם צריכה שאתה תכבוש כדי שתנצחו בבית. אמרתי את זה גם כשנתתי את הגולים. עוד פעם, יש הרבה שחקנים טובים, ואתה יודע, אתה רואה, אתם רואים לפעמים מאמן בא וחושב ששחקן כזה או אחר צריך לשחק. אני אישי תמיד אתן הכל מעצמי, מתי שגם באימונים אני נותן 200%, וגם כשאני צריך לשחק, אז אני משחק ב-200% שלי, ולא בלי חצי פרצוף או... אין לי את המניירות הזה של לעשות פרצופים או כל השטויות האלה. אני בא כשצריכים אותי, אני מוכן ב-100%. מוכן ב-100% ומשחק לא רק כמגן שמאלי, גם כקיצוני שמאלי, גם כשחקן 50-50. האמת שנראה שאתה מרגיש מאוד בנוח בקישור. תשמע, אני לא מרגיש בנוח כי זה לא התפקיד שלי, אבל אתה יודע, אני איפה שיבחר המאמן לשים אותי כל עוד אני אשחק, אני אגיד לו תודה רבה, סתום את הפה וייתן את ה-100% שלי. כל הכבוד. האמת שככה צריך, בזה אין ספק. הוא שחקן מקצוען, הוא מקבל משכורת, הוא צריך לעשות מה שאומרים לו, זה קל. עונה שנייה במכבי חיפה. ולתת את המקסימום. נותן, אני חושב שהוא שמנסים. כן, אין ספק. אתה מרגיש שהעונה עשית התקדמות, כי שמענו גם את קרסן מדבר עליך עונה, ואומר שיש לך את האתלטיות, וגם את מולינסטי אומר לך את האתלטיות ואת המבנה גוף, ואתה מקבל יותר דקות העונה, וזה לא משנה באיזה תפקיד, אתה מרגיש שסומכים עליך יותר? שיש לך יותר ביטחון לעלות מאשר בעונה שעברה, שממש ספרו אותך על כל 90 דקות, כל משחק מחדש. כן, אבל גם לגבי העונה שעברה שהייתה עם רוני לוי, הוא גם, היו הרבה משחקים ששיחקתי, שהוא גם האמין בי, אומנם... זה שהביא אותך בעצם. בדיוק. אומנם לא כמו השנה שאני משחק הרבה יותר, אבל כן, אין ספק שעשיתי קפיצה ויש תמיד גם לאן להשתפר, זה עוד לא מה שאני רוצה להגיע אליו, זה עוד לא מה שאני שואף מעצמי, יש לי עוד הרבה לאן להגיע. אבל איך אתה מרגיש סן שאתה בעצם באופן אישי אתה מתקדם והמאמנים מאמינים בך, אבל הקבוצה הולכת אחורה, איך זה קצת, איך זה משפיע עליך? תשמעו, אנחנו לא במצב פשוט. יש דברים שקורים בעונה שבאמת אתה לא מתכנן, אתה רואה משהו אחד ובעצם קורה משהו אחר ומתחלפים מאמנים, והיה מאמן שבעצם דוגל בשיטה כזאת ובא מאמן פתאום שהופך את כל המחשבה שדוגל בשיטה אחרת לגמרי, ושחקן כזה או אחר הוא נגיד לא יודע מה משחק בתפקיד הזה, אז לא, אצל המאמן הזה הוא משחק בתפקיד אחר. כל מיני דברים שאין מה לעשות. אני מקווה שבסוף זה יתייצב. באמת גיא הוא מאמן מצוין, הוא מכניס בנו רעב, כל אימון, כל משחק. מעמיד אותנו טקטיקט מצוין. אני מאמין שבסוף אתם תראו את מכבי חיפה שכולנו רוצים לראות. איך באמת האווירה בחדר הלבשה? האווירה היא, אנחנו תמיד גם אצל רנה, אנחנו מנסים לשמור על אווירה טובה, כי אחרת אם נשקע לתוך הבס הזאת במרכאות, זה יפרק אותנו עוד יותר, ואנחנו לא רוצים להגיע לזה. מכבי חיפה תגיע לאירופה עונה? יש בכלל סיכוי? מדברים על זה? אתם מדברים על זה השחקנים?
אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו רוצים ממשחק למשחק, נצח את המשחק הבא, ואם בעזרת השם ידענו תהיה על העליונה, זה מה טוב. באמת מה טוב? סן, יש, אני לפי מה שהבנתי, גם עם רנה וגם עם גיא, יש לכם את הרעב הזה באימונים, אתם עושים אימונים מטורפים, אתם פשוט מעמידים אתכם בצורות הכי טובות, אתם, ואז אתם מגיעים למגרש, מגיעים למשחק, ובעצם כל מה שעשיתם באימונים, כאילו, משהו מתמסמס שם. מה, יש איזשהו לחץ, לא יודעת אם זה סמי אופר, אם זה הקהל, משהו שמשפיע עליכם באופן כזה שאתם לא מצליחים ליישם את מה שעשיתם באימונים? לא, האמת שלא, הפוך, מה זה, הקהל זה, הקהל זה לטובתנו, אני חושב שיש לנו את הקהל הכי טוב בארץ ש... אין ספק, אבל יכול להיות שהלחץ שלו משפיע עליכם. תשמעי, אני יכול להגיד, לדבר עליי אישית, אני הקהל, גם אם קוראים דברים שהם תוך כדי המשחק לא הכי טובים, ולפעמים, כן, שורקים בוז או צועקים, הכל בסדר, זה מובן, כאילו שחקן צריך להתמודד עם זה. אם אתה לא מצליח להתמודד עם זה, לך תשחק, לא יודע מה, לא כדורגל. ברמת השרון. לא במכה בחיפה. לך תשחק גולות. מתי אתה צפוי לחזור לאימונים? עוד שבוע. אני מקווה שכמה שיותר מהר, אני לא רוצה לנוח יותר מדי, אני רוצה יום יומיים ולחזור לשם. קח את הזמן, בריאות חשובה יותר מכדורגל ויותר מהכל, תחזור בריא ותחזור שלם, ותודה רבה לך על הרעיון הזה, והמשך שבוע נעים. תרגיש טוב. פרסומות ואנחנו חוזרים. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. מתן מוטוס, סוכנות משנה טויוטה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מתן מוטורס, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי עופר. מתן מוטורס, סוכנות משנה... 04-8-550-550 ספורט ברשת, באולפן גדי נס. שוב אתם איתנו, אז היה כאן חתיכת רעיון עם סן מנחם, אבל מה שכאילו, אתה יודע, זה אמנם קלישאה להגיד, אבל הפתיע אותי להגיד שהם לא מדברים השחקנים על אירופה, או על מטרות. מדברים, שמע, סן בחור. הוא קיבל הוראה, אתה אומר. לא, סן קודם כל הוא בחור מקסים, באמת, פעם ראשונה שככה יוצא, והוא מדבר לעניין, והוא גם יודע מה להגיד ומה לא להגיד. זה בסדר גמור, זה בסדר גמור. אין מצב אחרי שיאנקלה היה שם ואמר להם, חבר'ה, אני רוצה אירופה, אין מצב שלא דיברו על זה, כאילו... כן, והוא מדבר על זה שחדר ההלבשה בריא ונראה טוב, ומי גם ללוזון. יש חלק מהשחקנים שיש להם גם כסף בחוזה על אירופה, יש מענקים, יש כאן הרבה מאוד דברים. גם, שמע, זה סוג של יוקרה מסוימת. אני לא מעריך שיש שחקן בחדר הלבשה של מכבי חיפה, שאומר, זהו, אני לא רוצה, נגמר. כולם רוצים, עד הסוף כולם תחת זכוכית מגדלת, כולם במבחן. אני חושב שבמכבי חיפה השחקנים מדברים ומדברים הרבה. אבל הוא אמר משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. שני מאמנים בשנה הזאת בכל אופן, כל אחד והשיטה שלו. ואז כמו שהוא אמר, בא מאמן, יש שיטה מסוימת. הוא בעצם אמר, קשה לנו. קשה פתאום. כל שנה מחליפים מאמן, משנים לנו את השיטה, משנים לנו את האימונים. נכון. זה משהו שהוא מאוד חשוב ומאוד משפיע. זה לא מפתיע, אבל זה... בוא נגיד שעד היום לא שמעתי שחקן של מכבי חיפה שאומר את זה. כמה קבוצות. כולם מקלמים את אותם משפטים. הוא הראשון שאמר את זה מתחילת עונה. זה קשה, הוא אמר את זה במילים כמובן מעודנות. נכון. אלף זה קשה, אבל כשחקן ישראלי, וגם סן מנחם עבר כמה קבוצות בחיים שלו, למרות שהוא צעיר, מאמנים מתחלפים פה על בסיס קבוע. נכון. זה חלק מה... להגיד לך שזה בריא? לא. אבל זה לא רק להחליף מאמין. היו פה שינויי אג'נדות. בסדר גמור. זה הרבה יותר
רציני מלהחליף עוד מאמן שיכול להמשיך עם אותו סגל. שחקן כדורגל מקבל מספיק כסף כדי לדעת להתעקלם לשיטות משחק. מאמן מגיע, הוא סומך על שחקנים מסוימים, הוא בונה על שחקנים מסוימים, ואז מגיע מאמן אחר, פתאום מחליף את הכל, פתאום שחקן אחר נראה לו יותר טוב, ופתאום השחקן שהוא היה כל כך בטוח בעצמו, פתאום מורידים אותו לספסל. תשמע, זה מרעיד את כל הרגליים של כולם. מסכים איתך, פוגע בביטחון של השחקנים, מסכים לגמרי, אבל הם צריכים ללמוד להתמודד עם זה, בטח במכבי חיפה. בטח במכבי חיפה, ובמכבי חיפה כדורגל, תרשו לי לעבור למכבי חיפה כדורסל, שתשחק היום נגד מכבי קריית גת בשמונה ורבע איתנו על הקו, וזה רמי אמן, תומר שטיינאוור, ערב טוב. ערב טוב, ארוש, מה העניינים? בסדר גמור, איתי באולפן שחר דן, עורך הדין שחר גרינברג, היום פוגשים את קריית גת, בוא נגיד לא מהראיות הליגה, ואני זוכר שבסיבוב האחרון הפסדתם 85-80 בעצם, זה היה הפסד צורה מאוד, זמן לנקמה ספורטיבית? כן, נקמות אצלנו, סך הכל אנחנו מתחילים סיבוב שלישי, חשוב שנתחיל אותו ברגל ימין, זה מהמשחקים הלא סקסיים האלה, אבל מאוד מסוכנים, כי... זה מוקש, גם במשחק... כן, אתה אוהב של עצמך, בקיצור, תלוי בגישה ואיך אתה מגיע ו... איך שהקבוצה שלנו בנויה, האופי של השחקנים וזה, אני פחות מודאג, וגם אנחנו בריצה טובה, חמישה לדעתי, חמישה ניצחונות, שישה... מאז שוורגס הגיע, אתם קבוצה אחרת לגמרי, צריך להגיד את האמת. אין ספק, יש בעל הבית, יש מנהיג, קבוצה רצה יותר טוב, עושה את השחקנים שלה ידעו יותר טובים. ה-DNA של מכבי חיפה חזר להיות כמו שהיו רגילים לראות אותה בשנים האחרונות, קבוצה אינטנסיבית. קבוצה לוחצת, אינטנסיבית, מרביצה, אין נקודות קלות, לא ברוממה וגם לא בחוץ. נכון, המשחקים בחוץ לא פחות טוב מאשר בבית, אפילו יותר טוב, לפי המאזן שלנו. והיום אתה יודע, אתה צריך לבוא מרוכז עם סבלנות, הם קבוצה מוכשרת, אמנם מקום אחרון וכמעט איבדו עניין בליגה, יש להם זרים שהיו במקומות טובים וברמה גבוהה, צריך להיות עם, לא לנסות לנצח את המשחק בהתחלה, אתה יודע, כבד וגמרנו, אלא עם הרבה סבלנות, עם אינטנסיביות, עם הגנה טובה. ואתם צריכים באמת הרבה סבלנות, למה לפחות חמישה משחקים העונה איבדתם בדקה, שתיים לסוף, וראיתי את זה במו עיניי והתעצבנתי כל משחק מחדש. כן, אבל זה השתנה. האמת שזה השתנה, נכון. זה השתנה, אתה יודע. אבל צריך להיות עם יד על הדופק, תומר, אנחנו מדברים על זה ברעיונות של אחרי משחק. נכון, הייתה לנו בעיה בסיבוב הראשון. גברגס הגיע, מיטשל הוחלף בפיקני, שעושה עבודה מצוינת. הקבוצה יותר מחוברת, יותר אינטנסיבית. אתה יודע, רגילים כבר יותר לשחק אחד עם השני. מלא שחקנים החלפנו, אני כבר לא איבדתי את הספירה. נשאר לכם אגב עוד שחקן אחד להביא, מבחינת החוק. אתה יודע, הדברים האלה זה לא תלוי בנו. ג'ב קובר, בסדר, אני לא אסבך אותך, אני לא אסבך אותך, אתה אומר. אותי קשה לסבך, אתה יודע. יש לי קצת ניסיון, אבל בדברים האלה זה לא משנה מי עומד מאחורי הקווים, זה תלוי בג'ף ומה שהוא יחליט. בינתיים אנחנו מאוד מרוצים ממה שקיים, מהסגל שרץ, עושים עבודה טובה, ובאמת אופר מאוד, בוא נגיד, מרוצה משהו תחת הידיים. אין ספק, אז אנחנו עוד מעט נתראה בהיכל, שמונה ורבע נגד מכבי קריית גת, עד אז תכין את השחקנים ויהיה בסדר, שיהיה משחק טוב, זה הכי חשוב. תודה רבה, תומר שטיינאוור, עוזר מאמן מכבי חיפה, פרסומות, ואנחנו שווים. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים. לקוחות כללית, כדאי לכם לשמוע. מחקרים רפואיים מוכיחים כי הדיקור הסיני יעיל מאוד בטיפול בכאבים כרוניים. לקוחות כללית זכאים לטיפול היכרות ב-60 שקלים בלבד. חייגו כוכבית 2829. מה הבעיה? יש כללית רפואה משלימה. דירה חדשה, מרפסת, אם אפשר בשכונה טובה, זה החלום. האמת, חלום טוב. עכשיו, תחלמו בגדול ותתחילו לחיות בגדול. הכירו את פארק רקפות. פרויקט מגורי היוקרה החדש של חברת לטי בגבעת הרקפות. עם מרפסות, לובי, פארק ודירות גדולות הרבה יותר. תחלמו בגדול, תחיו בפארק רקפות. לפרטים כוכבית 3033. מתן מוטוס, סוכנות משנה. כשיש לך טויוטה, למכונית שלך ולך מגיע חורף בטוח במיוחד. ייכנסו למטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה חיפה, לביקורת חורף חינם, ותהיו מוכנים לחורף בטוח במיוחד. מטה מוטור, סוכנות משנה טויוטה, מבואות חיפה מול אצטדיון סמי אופר. מטה מוטור, סוכנות משנה... 04-8-550-550 ספורט ברשת.
שוב ערב טוב, אנחנו ממש דקה לסיום, חזרנו מהפרסומות, מה לנו, היה לנו תוכנית עמוסה, בוא נה, השעה עפה לי, טסה, חבל על הזמן, הייתי יכול להמשיך לעוד שעה, אבל יש לי כדורסל עוד בעת, אני צריך לרוץ, מה לנו כאן היום בתוכנית, אלירן קיים שאומר שווליינטה ואולמר זה פשוט לא זה, ואולי עדיף להריץ בלם צעיר, הוא ריצור שמתיח האשמות כבדות בהפועל חיפה על הלנות שכר ועל חוסר מענה, ונועם רגב שקיבל תדריך מפורט מארצות הברית, מה להגיד ומה לא להגיד, האמת שזה... לא להגיד, הוא בחר לא להגיד. כן. איצי גולשטיין שאומר לנו אולי עדיף פלייאוף תחתון ולא אירופה. שמכבי חיפה חוותה ולא להגיע לאירופה. זה דיון שרץ אצל אוהדים כבר תקופה ארוכה, לא אנחנו אלה שנסכים או לא, זכותנו גם להגיד את דעתנו. וסן מנחם אחד שאמר כאן לא מעט דברים, גם על החילופי המאמנים, גם על חילופי השחקנים, גם על, על כל מה שקרה שהוא לא זוכר אתמול, ורעיון מאוד מעניין היה איתו, בחור אינטליגנט להפליא. כן, מאוד. ילד טוב, בחור טוב, שחקן טוב. זהו, וזהו, זה הכל, זה הזמן להגיד תודה. בריאות. תודה לעורך הדין שחר גינברג, הנפלא, תודה רבה שחר דן. תודה רבה. תודה רבה לרן מנו על הביצוע הטכני, ליוני יניאס על ההפקה, והיה לנו נחמד, אני תלאושתה לאחל לכם יום שני שמח, המשך שבוע טוב, ומחר יהיה איתכם גדי נס, אז אל תדאגו, הכל בסדר. ביי ביי. התוכנית שודרה בחסות רכב גליל. מחירה, קנייה וטריידין של רכבים יד שנייה, פרטיים ומסחריים, כולל אפשרויות מימון מגוונות. רכב גליל, ברקת 7 חיפה. פרטים נוספים באתר גליל קאר ובפייסבוק.